במהדורת המדע ננסה לענות על השאלה המרתקת מכולן. האם ישנם חיים בעולמות נוספים מלבד כדור הארץ שלנו? ואם כן, האם ישנם יצורים חוצנים שחושבים כמו בני אדם? רוב האסטרונומים מצפים שחיים יכולים להיווצר רק על גבי כוכב לכת, אולי כזה שיש לו גודל, הרכב, כלומר החומרים שמהם הוא מורכב, וטמפרטורה דומים לאלה של כדור הארץ. עכשיו, בגלל שהאסטרונומים גילו שהרבה מעולמות הסילים שחרגים סביב כוכבים דומים בקרבם לכדור הארץ, אנחנו נמצאים צעד נוסף קדימה, להסיק את המסקנה שיכולים להתקיים חיים מחוץ למערכת השמש שלנו. Oh my god! טוב, זה ממש מטורף. אבל איך מגלים את כוכבי הלכת האלה? זה הזמן להזכיר לצופנו לקרוא את המאמר המלא באתר פרונטיר מדע לצעירים! עד כאן למהדורה שלנו היום. נתראה בפעם הבאה עם עובדות חדשות, מחקרים מפתיעים ועוד. ועד אז, שהכוח לא יקום!